פרשת השבוע, פרשת שופטים. נאמר בפרשת השבוע, שופטים ושופטים, תיתן לך בכל שעריך. מי זה שמה? שהשם אלוקיך נותן לך. את העם משפטתם. התורה מדברת בענייני השופטים והשופטים. ואולם, פרשת שופטים פותחת לנו את חודש אלול מעבר לעניין המשפט בישראל שתכף נעמיק פה במעט. הרבה ידוע נדרשת בכמה וכמה רובדים. הרובד של הפשט צריך שבעם ישראל תהיה מערכת של משפט. יש ספר של הר"ן, רבנו ניסים, יש לנו אותו פה אצלנו במסכת יומא, פירוש על הריף, אבל יש לו ספר עצמי שעוסק בענייני יגות ובענייני מחשבה, ויש לו התייחסות מפורשת לכל ענייני המשפט בישראל. תכף נעיין בדברי הר"ן, אבל קודם לכן, מעבר לרובד של הפשט יש רובד של הדרש. התורה נדרשת בכל מיני רובדים, בכל מיני פנים. בחור בשיעור א' יכול להיפגש פעם אחת עם המקרא, להבין הבנה מסוימת, בשיעור ב' יבין הבנה אחרת, בשיעור י' יבין הבנה שלישית. ככה גם הפירוש של הרש"י. מי שיראה, ילדים בכיתה א' לומדים רש"י, גם עובדיה יוסף בגיל 93 גם למד את הרש"י, אותו פירוש, אבל כל אחד תואם באותה המיוחד. ככל שאדם מתקדם בעבודת השם שלו, הוא יכול למצוא ולדלות מתוך הפירושים אור מיוחד, כי התורה היא תורה אלוקית. ככל שאתה מתעלה, אתה יכול להפיק ממנה ולגלות בה ולמצוא בה דברים מיוחדים. כל רגע שאתה ממשמש בה, אתה מוצא בה, על פי המדרגת החיים שאתה נמצא. אשלה הקדוש. הפרשה הזאת הסביר ברובד האישי של האדם. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. וזה מתאים לאלו. אלו זה חודש האחרון של השנה. זה חודש שבו אדם מתכונן, מכין את עצמו לקראת הימים המיוחדים, ראש השנה, יום הכיפורים. אומר השלה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, זה מתייחס אל האדם עצמו. יש לאדם הרבה שערים. שער השמיעה, המותר לשמוע, מה אסור לשמוע. שער הראייה! מותר לראות, מה אסור לראות. לא יכול להתאפק. אפשר לדבר על התקדמות הטכנולוגית של השנים האחרונות, שפעם כדי שאדם היה עובר עבירה ולראות איזה סרט אסור, מה היה צריך לעשות שמיניות באוויר כדי לראות אותו? היום סיפרו לי שבתוך כדי שיעור, תוך כדי שיעור, הרב מלמד שיעור, מוסר שיעור לתלמידים, תוך כדי השיעור, סרט, בא לי ראה, בא לי מצא. זה כל דור והניסיונות שלו והקשיים שלו. אז כמו שאנחנו דיברנו בכיתה, כדאי גם להתחיל שזה יתפשט לכל הישיבה, לפני שאולי קשה בהתחלה לעבור לפלאפון רגיל, פשוט. אז אם אדם קשה לו בתור שלב ראשון, יעשה צינון כמו שצריך, כראוי לבני תורה, אנשים שרוצים דבקות, רוצים קרבת אלוקים לטוב, לעשות לפחות את הצעד הראשון הזה, ואלו,
תגיד לקדוש ברוך הוא בעזרת השם עד יום הכיפורים, אני עומד לפניך עם פלאפון מסונן. זה לפחות בעזרת השם. בעזרת השם, אחרי זה אנחנו נראה איך אנחנו מתקדמים לקראת פלאפון פשוט, ולא שום סרטונים וכו'. אז אומר השלה, שופטים ושוטרים תלך בכל שעריך, אתה צריך לתאים לכל שער שלך, לשער השמיעה שלך, לשער הראייה שלך, לשער הדיבור שלך. אתה צריך לשים איזה שופט. שופט זה השכל. הוא השולט. הוא מחליט מה נכון ומה לא נכון. אבל אסור לנו להסתפק בשופט. הרבה אנשים יודעים בשכל שלהם, ויש גם מחקרים על זה, מחקרים לא תורניים, לא דתיים, שמראים בעליל שהתעסקות במדיה והתעסקות בסרטונים לא צנועים פוגמים באדם. זה מחקרים. אדם שרואה סרטים לא צנועים, אז הוא אוטומטית הופך להיות לא צנוע. אדם שרואה סרטים אלימים, מחקרים, לא קשור לדתיים, ישיבות, רבנים, כלום. מחקרים באמריקה. אדם שרואה דברים, זה משפיע לו על הנפש. כמו שהבאנו את הרמב״ם הזה, ואנחנו נביא אותו עוד הרבה פעמים. הרמב״ם אומר, אדם הוא יצור מדיני בטבע, כך לשון הרמב״ם. אדם הוא יצור חברתי, והוא מושפע ממה שהוא שומע, ממה שהוא רואה. אדם הוא לא איזה ריבוע. הוא רואה חבר'ה הולכים לכיוון מסוים, הוא הולך אחריהם. הוא שומע דברים מסוימים, זה מחלחל לו, זה משפיע עליו. הוא אומר, עד כדי כך רמב״ם אומר, אם אדם מרגיש שהחברה מושכת אותו למקומות לא נכונים, שפלים, הרמב״ם אומר, דבר שהיינו אומרים, לולא שהייתי מראה לכם את זה ברמב״ם, הייתם אומרים, בטח איזה משגיח כזה פנאט, באיזה ישיבה שחורה, כותב את זה. הרמב״ם אומר, חמוד, אם אתה מרגיש שאתה מושפע, כך, קיטבק, תמנה אותו במצרכים ובבגדים, ותעבור ליערות. הרמב״ם! הרציונל הגדול! כך כותב הרמב״ם. בלי פלפולים. פורש הוא כותב את זה בלכות דעות. אם אדם מרגיש שהוא מושפע מחברה לאן, ייקח את עצמו ויעוף. יעזוב את החדר! יעזוב את השכונה שהוא נמצא בה. היינו אומרים לך, תתמוטט! מה זה הנמיכות הזאת? הרב אומר, אני אומר לך, אני מכיר, מי כמוהו יודע, חקר את הנפש טיב הערב, איך היא בנויה ומה הכוחות שמושפעים, כפי שהוא הביא בהקדמות שלו. יודע בדיוק את הכוחות, מה ההשפעה של כל דבר. הוא אומר הרב, תשמע, אדם מושפע מהחברה, ולכן צריך להיות כמה שיותר בחברה טובה, שהיא מכוונת אל טוב, שמכוונת אל רוח. בעזרת השם שתזכה להגיע ואת הרגליים שלך יציבות חזקות בקרקע, סע לאלסקה, כמו שאומר השיר, תחזיר בתשובה, שבבין מה אני מתכוון, שאתה כבר יציב, כבר לא נכנס לך, אתה כבר מחוסן, קיבלת חיסון 10 שנים בישיבה, תפרוץ כנפיים בחמות כל העולם שלך. אבל אם אתה עדיין לא מבוסס, לא ברוח ולא בהלכה ולא באמונה ולא בכלום, יעשו לך עוף ואתה תעוף חושב בצבא כי הגעת חיש ונעופה, נגמר. זה לא אותו יעתו, לא, נגמר הסיפור. כל זה עובדות רבותיי תוכחות חותכות. אנחנו לא מדברים מהבטן. לא חשב, הישיבה 20 שנה. זה לא ישיבה שלי, היא שנתיים. 20 שנה כבר הישיבה פה, עם בוגרים ובוגרי בוגרים. יש פה בחורים שהביאו את הבנים שלהם להתקבל. לפני שנה. אומר השלב, אדם צריך לשים לעצמו לא רק שופט אלא גם שוטר. בשכל לפעמים אדם יודע שנכון, אבל לא מספיק השכל, צריך גם את השוטר בפועל. כל אחד יכול לבוא לדרוש, יבקשו ממנו לדבר באיזה בני עקיבא, הוא ידע להגיד, כן, זה לא טוב לראות,
אבל מה איתך? למה אתה לא מיישם את הדברים? זה הרע שמדבר, וזה המעשים, בוא ננתק! וזה פרשת השבוע צועקת, רבותיי. כתוב שרוצים לצאת למלחמה, בסוף הפרשה כתוב, מאה איש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו, וישוב למלחמה ואיש אחר. צועקת בסוף הפרשה. מאה איש אשר בנה בית, נו! ולא חנכו. ילך וישוב לביתו. מאה איש אשר הרת אישה, ולא לקחה ישוב לביתו. מי האיש שנתה קרן? לא חילה לא, אבל יש שם עוד אחד. האיש הירב ורח הלבב. אז יש מחלוקת, איך להסביר את זה. יש שמסבירים היצא, כן, אלא שאני מדבר אליך. יש ירב ורח הלבב כפשוטו, שפר שפן. כל איזה יריעה שהוא שומע, כולו. בוא תשמע, אתה מחליש פה את האווירה. אתה לא מתאים. יש פירוש אחר, מי שירא ורך לבב, ומה הוא מפחד? הוא מפחד מהעבירות שבידו. מה זה עבירות שבידו, רבותיי? תשמעו טוב מה הגמרא אומרת. עבירות שבידו הוא סך מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש. איזה עבירה זאת אם אדם מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש? איזה עבירה הוא עשה? הוא הניח תפילין אם הוא דיבר? ודאי שהוא הניח. איזה עבירה הוא עשה? בבקשה! מה עשה היהודי שדיבר בין תפילה של יד לתפילה של ראש? נו רבותיי, מה קצירו? מה הוא עשה? איזה עבירה? יש אלה בלי תשובות? לא עונים תשובות, פה רק שאלות, חברים. היהודי הזה, אז הוא רק דיבר בתפילה של ראש. מה הוא עשה? ברכה שאינה צריכה. הרי ברגע שהוא דיבר, הוא... מי זה שם? אולי תסגור את הדלת בבקשה, ככה לא נוכל להמשיך. מי זה שם העיר? בסך הכל לכאורה עשה הפסקה בין יד לבין ראש, עשה ברכה שאינה. זה מה שהתורה מדברת, הרי זה רק מרבנן, לכאורה, לחלק מהשואלים. מה לא ראית? לא תישא את שם אלוקים, ברכה שאינה צריכה זה לשווא. אז בוא תשמע עומק. מה הפשט סך בין תפילה של יד לתפילה של ראש? הוא יודע, אנחנו דיברנו על זה, מי ששמע את זה בשיעור. תפילה של יד. היד זה ביטוי לעשייה, לפעולה, ליצירה. והראש זה ביטוי למחשבות, לרעיונות, לאידאות של האדם. אותו יהודי אחד הזה, הוא מנתק בין עולם המחשבה לבין עולם העשייה. הוא למד מה החשיבות של מלחמה, מה החשיבות של עם ישראל, אבל ברגע שהוא נפגש, ברגע שצריך להוציא לפועל את כל המגמות הגדולות של עם ישראל, הוא ניגש למלחמה ומתחיל לקבל פיק ברכיים. הוא לא יודע להוציא לפועל את המחשבות שלו. אדם כזה אנחנו אומרים לו, סטאפ, בבקשה, אי אפשר להישאר רק עם אידאות, עם רעיונות, צריך להוציא את כל הרעיונות ואת כל מה שלמדת לפועל. אנחנו בעולמות, אנחנו נקראים עולם העשייה. אי אפשר להישאר רק עם מחשבות ורעיונות והגיגים. סולם הוא צוואר כשהוא מגיע השמיים. המחשבות והרעיונות צריכות גם ללכת ולהשתלשל ולהגיע אל החלקים הכי פשוטים של החיים. רבותיי, לא מספיק שופט. שופט בראש שאומר מה מותר, מה אסור. צריך גם את השוטר שיישם את זה. סיימת את השיעור, אתה הולך לשבתאי, מבקש ממנו שיעשה לך נספה. זה רמב"ן מפורש באיגרת. הרמב"ן בנון כתב איגרת לבן שלו. הוא אומר לו, דע לך, שאתה מסיים ללמוד, תראה איך אתה יכול ליישם דברים שאתה למדת. אל תשאיר את זה בתור הגיגים, רעיונות ומחשבות.
תיקח את הדברים האלה ותיישם אותם לתורת ישראל, לתורת חיים. טוב, אבו ישראל. בפרשה שלנו אנחנו נפגשים עם ארבע מערכות. יש לנו את מערכת המשפט, שופטים ושוטרים תיתן לך, ולנו מלך, סוף תשים עליך מלך, אתה מסכים בו קודם, יפה. מה השלישי? נפגשים עם המושג שנקרא נבואה בעם ישראל, והמושג הרביעי זה כהונה. ארבע כוחות שנמצאים בעם ישראל. א', וסימנך משכן, ראשי צוות משכן. מה זה מן? מלך. שין, שופט. מה נשאר להיות? כהן. כל הכוחות האלה צריכים להיות מעורבים בתוך עם ישראל, ולכל כוח יש לו תפקיד. הבאנו פעם גמרא שילולי הרב זצ"ל, שבעזרת השם היום בערב יש את הנשמר מיוחד לענייני תורתו ומפעליו וכל המפעל המיוחד שלו, בעזרת השם בירושלים. יש גמרא פילית שבלעדי הרב זצ"ל הגמרא הזאת הייתה סתומה שנים על גבי שנים. בואו נלך לראות. חתיכת גמרא בסרט ברכות, אל תפחדו, לא עוקצין ולא עירובין. גמרא בסרט ברכות. שורה א', נתחיל לכאן. אומרת הגמרא, בעמוד השני, בסרט ברכות דוד עמוד א', אומר רבי מנון, מה היא נכתיב? יש פסוק שכתוב, מי כי החכם ומי יודע פשר דבר. כלפי מי הפסוק הזה מדבר? אומר רבי מנון, הפסוק הזה מכוון כלפי הקדוש ברוך שהוא יודע לעשות פשרה בין שני צדיקים, בין שני גדולי עולם. חזקיהו שהיה מלך, מלך צדיק שהיה בישראל, הרבה מלכים צדיקים לא היו, בוא נספור אותם על היד. שלמה, שיהו, צדיק היה המלך חזקיהו, וישעיהו נביא. מה יש לדבר? נביא בישראל. היה ביניהם סכסוך. אומר חזקיהו, אני מלך, יבוא אליי הנביא. צריך מהם? מה דיברנו? יוס! מה אתה מסתובב אחורה? חזקיהו אמר לאיתי ישעיהו גבה יבוא אליי הנביא, כך מצאנו את ירמיהו שהלך למלך לאחאב. כמו שראינו, שאליהו היה הנביא, הלך למלך אחאב. אותו דבר גם, אני מלך, יבוא אליי הנביא. מה אומר הנביא? הפוך. ישעיהו אמר, לאיתי חזקיהו גבי. הפוך, יבוא אליי, המלך יבוא אליי. ואחי אשכחה דיורה בן אחת, דאז לגבי אלישע, אצל הבני, זה היה הפוך. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא אומר זה יבוא אליי, זה אומר זה יבוא אליי. על פניו חכי כבוד. בחירות! אנחנו בשנת בחירות עוד מעט. אתה תבוא אליי, הוא יבוא אליי. שהפמליה של המלך תבוא לבית של הנביא. כולם יגיד, איזה נביא זה. אם הנביא וכל בני הנביאים יצטרפו למלך, תגיד, איזה מלך, אפילו הנביא הגיע אליו. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נעשה פשרה. עושה פשרה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא איסורים על חזקיהו. המלך נעשה חולה, בא אליו הנביא,
למה? כי הוא חולה. כי הוא חולה, הוא עושה ביקור חולים. לכן הוא בא אליו. ממילא אין משחקי כבוד, ביקור חולים. נכנס אליו, אומר לו, תשמע חמוד, המלך, אתה מת. כתוב צוואה, תחלק את הירושה. בוא נראה. כתוב בימים ההם חלך חזקיהו למות ויבוא אליו ישעיהו בן אמוץ הנביא ואומר אליו, כה אמר השם, צב, צב, תצווה לביתך כי מת אתה ולא תחיה. מת אתה ולא תחיה, לא עולם הזה ולא עולם הבא. נפלת עליי, מה כולי היה? אומר לו, מה קרה? הרי אני מלך צדיק, אמרו לי בתחילת השיעור שאני מלך צדיק. אומר, משום שלא עסקת בפריה וריביה. יש לך תפקיד. לא מילית את התפקיד שלך בעולם. מה התפקיד? מי זה שם הלוחש לי? מי זה שם הלוחש לי? מי זה? מי זה? אני ראיתי ברוח הקודש מה הולך לצאת מהבנים שלי. וואו. אמרתי, עזוב, עם בנים כאלה עדיף לא להביא, לא ללכת להקים משפחה. אמר לו, הנביא ישעיהו, והנקב שדרחמנה למנה, אתה אל תחשבן חשבונות שמיים, אל תעשה כל מיני פלפולים, תלך ישר, יש ציווי להקים משפחה, תקים משפחה, מה יאללה, זה לא העסק, זה לא הביזנס שלך, זה לא העסק שלך. אז אמר לו המלך, אם קרה כדבריך, 10 דקות, אתה רוצה 10 דקות? אתה יודע מה? אומר לו בסדר, תביא שידך, תביא בבקשה את הבת שלך, ואני, אתה בת של נביא, בת נביא, בת של נביא, ואני המלך, אולי הזכות שלך ושלי יצא בעזרת השם, יצא משהו טוב. אמר לו שאלו, too late, סובי! זה מאוחר מדי! זה מאוחר מדי, כבר נגזרה עליך הגזרה, נגמר, אתה תהיה לכתוב את הצוואה. עכשיו יש פה ביטוי מבהיל. אומר לו המלך לישעיהו, בן אמוץ, יש לו שם, בן אמוץ! הוא לא קורא לו אפילו בשם. סיימת? קלה נבואתך וצא. כך מקובלני מבית מדרשו, מבית אבי אבא, אפילו חרב חדה מונחת על צברו של אדם, אל יתייאש מן הרחם. זה הגמרא. יש הרבה מה לפלפל פה ולדבר, אנחנו הרבה נביא את הגמרות האלה, יש בהם המון יסודות, אבל אני רוצה לחזור לראשית. פשט הגמרא יוצא שיש פה ויכוח בין שניים, משחקי כבוד. אתה תבוא אליי, אני אבוא אליך. ככה נראה. איך נראה ככה? מדובר פה בגדולי עולם. ישעיהו הנביא! וחזקיהו! כדומני כתוב על חזקיהו שבדורו תינוק ותינוקת ידעו הלכות טומאה וטהרה. הסדר הקשה ביותר, תינוק ותינוקת ידעו ללחוץ. תראה איפה הוא הגיע, לאיזה מדרגות הדור הגיע בתקופתו של חזקיה. אתה אומר, מדבר איתי פה על משחקי כבוד, ככה עולה על פניו עד שהגיע הרב קוק. אומר הרב קוק בספרו אין היה, לא תמצאו את זה פה, הסבר מבהיל איך לפצח את הגמרא. אני לא נגיד את זה בקיצור. הרב אומר שיש תפקיד למלך,
מה התפקיד של המלך? לדאוג למה שקורה עכשיו לעם ישראל. שיהיה להם כלכלה טובה, שיהיה להם צבא טוב, שיהיה ביטחון כמו שצריך. כמו ראש ממשלה. יש לו שרים, יש לו לנהל אותם, ולדאוג שעם ישראל יחיה טוב. זה התפקיד של המלך. כמובן, לחיות טוב והוא השם. זה כמובן, פשוט. מה התפקיד של הנביא? איש הרוח. לדאוג לא רק למה שקורה עכשיו, שלא יהיו ילדי שמנת יותר מדי. צריך לדאוג מה יהיה בדור הבא, מה יהיה עם הבנים של הבנים. פעמים זה הולך ביחד. שני קווים מקבילים. אבל פעמים שיש תקציב, אתה צריך לחלק את העוגה. איך אתה מחלק את העוגה? למה אתה נותן יותר את העיקר? למה אתה נותן יותר את התוקף? לאיפה יהיה לך ההשקעה והמאמץ? יש דורות שזה מצוין, אבל יש דורות שיש קונפליקט בין המלך מחד לבין הנביא מאידך. אחד מושך לעכשיו ידים, ואחד אומר, לא, צריך לצמצם, לדאוג לעתיד. איך מחלקים את העוגה? אומר הרב בעומק עומקים, זה הוויכוח שיש פה, לא משחקי כבוד כמו שהבנו את הגמרא בהתחלה, כמו שהבינו הרבה. ומי שלמד את הרב קוק גם ימשיך להבין ככה, שיש לו משחקי כבוד בין מלך לבין נביא, כן, מצאנו. אומר הרב, לא הבנתם. אתה תבוא, הוא יבוא, תשאר לו אכפת לו לבוא, המלך יש לו... מה עדיין את הסוגיה? הוויכוח היה ביניהם באותו שעה, מה יותר צריך להיות, לתת את הדגש? המלך מכוון למשהו מסוים והנביא מכוון למשהו מסוים. זה העומק, מסביר הרב זצ"ל. זה העומק של הגמרא הזאת, של הוויכוח הזה שמתנהל בין מה שפתחנו, בין הכוחות שקיימים בתוך עם ישראל. יש מלך, יש נביא, יש כהן, ו... וגם ביניהם צריך לדעת, כל אחד יש לו כיוונים. יש פעמים שמערכת המשפט היא לא מספיקה. יש דור שאנשים בכוונה מקפידים לרצוח בעין אחד, שיהיו, שאף אחד לא יראה את זה. מה תעשה? הדרלבוס השלמה במדינה. אומר הרן, פה נכנס המלך. אם מערכת המשפט לא יכולה לנהל את המדינה כמו שצריך, המלך נכנס לתמונה. המלך לא צריך עדים. הוא יכול להרוג על פי אישה גם. הוא שמע עדות מפי אישה, יכול להוציא להורג. כי יש סמכות למלך, כך אומר הרן, את ראשון. טוב. דיברנו קצת על ארבע המנגנונים המיוחדים האלה, שעליהם האומה שלנו צריכה להיות משתתת. אנחנו לצערנו עוד בבראשית, עוד בהתחלה, מערכת המשפט שלנו לא משהו, אולי שיש לו משפט היום, לא יכול ללכת לערכאות, לבתי דין רגילים, אתה כמובן ללכת לבית דין רבני. הכהונה בעזרת השם והנבואה, אנחנו בעזרת השם מצפים ומייחלים שכל ארבע הקומות האלה יהיו בתוך האומה שלנו, וכך האומה שלנו תוכל בעזרת השם להתקדם ולהתפתח. נחתום, לא נאריך היום כי זה רק התחלה. נחתום, מה אפשר לעשות? לאט לאט, תהיה עצור, לאט לאט, לאט לי על הנער, כתוב עליו שלום, לאט לי על הנער. בסוף הפרשה מדובר על עגלה ערופה, פרשה שלא מגיעים אליה, לא מגיעים אליה. אבל בוא נקרא כמה פסוקים בסוף הפרשה, בוא נראה מה שתדבר שם. סוף פרשת שופטים, נאמר בתורה כי ימצא חלל באדמה, שהשם אלוקיך נותן לך לרשתה, נופל בצד. לא נודע מי עיקר, חס ושלום, מוציא דבר כזה בעם ישראל. מוציאים איזה יהודי שהרוג מסביב, לתוך צדד, ליד עיר, כדי לפלאים, מה עושים?
לא נודע מי יקרו. לא נודע מי יקרו, אז מה אפשר לעשות? בוא נקבור אותו ונמשיך קדימה. לא! מה עושים? בואו תראו. ויצאו זקניך ושופטיך. והגמרא בסנהדרין בפרק ראשון אומרת שיוצאים זקני גדול להדור. בואו נחשוב לעצמנו בדור האחרון שהיו לנו גדולי עולם. הרב עובדיה יוסף, זצ"ל, הרב אלישיב. נתן לעצמנו דבר כזה קורה באיזה יישוב עכשיו רחוק בצפון. איזה כפר קטן. צריכים להוציא מירושלים את תלמידי החכמים של לשכת הגזית, הדיינים הגדולים. להביא אותם אי שם לאותה העיר הרחוקה, לאותו מושב, נידח, שקרה אירוע כזה. ומצליחים עכשיו להתחיל לקחת חבל, גדולי הדור האלה! ומתחילים למדוד את המרחק מהחלל אל העיר הקרובה ולשייך את אותו הרוג אל אותה העיר. ויצאו זקניך ושופטיך ומדדו אל הערים אשר סביבות החלל. אחרי זה לוקחים עגלה ועורפים את ראשה. ידוע ביהדות לא עורפים. מה עושים ביהדות? שוחטים. פה לא! פה עורפים את ראשה של העגלה. דבר חריג ביהדות. שלא עושים אותו בדרך כלל. ועורפים את העגלה בנחל, והזקנים אומרים, ידינו לא שפקו את הדם הזה ואיננו לא. הפרשה הזאת היא פרשה אלומה. אומר הרמב״ם בספרו המורה נבוכים, בטעמי המצוות. ומביא אותו הרמב״ם כאן אצלנו בפרשת השבוע. מה הולך פה? מה העניין פה? אומר הרמב״ם, מביא את דברי הרמב״ם במורה, ואומר הרמב״ם כי הטעם לגלות אל הרוצח ולבער דמו. אומר הרמב״ם, אנחנו עושים פה שור! גדוי לעזור, מוצאים אותם ירושלים, מביאים אותם לאותו מקום! ואם הם יוצאים, מי לא יצא אחריהם? כולם מתחילים לרחרש, לדבר, מה קורה פה? גדולי עזור יצאו מי בקרב... איפה הולכים גדולי עזור? מה שזה... זה עצרת מיוחדת? לא, מה יש? איזה הרוג אחד. מה? אז מה אם היה הרוג אחד? כן, גדולי הדור הולכים לברר, לדאוג. ומה היה שם עוד? עורפים שם פרה מהעורף! תופעה גם מוזרה. מתחילים לבדוק ולברר באותו מקום שבו מת החלל, אותו מקום אסור לזרוע אותו. נגמר, אסור לך להבין. בא לקרקע באותו מקום, עכשיו נעשה שמיניות באוויר כדי לגלות מהרוצח. אומר הרמב״ם, אנחנו עושים פה עכשיו שום כדי לברר מי הוא הרוצח. זה העניין של פרשת עגלה ערופה. אין דבר כזה שאתה תהיה אדיש שנפל יהודי חלל באדמה, אתה ממשיך את חייך. אין דבר כזה. אתה לא צריך לחספס. תבין מה זה ערך, מה זה ערך של יהודי. עושים את כל הרעש הגדול הזה והצלצולים, אומר הרמב״ם, כדי לעמוד על אותו האיש שהרג אותו. אנחנו, שהחבל תתעדק, ואנשים התחילו לדבר, ואנשים אמרו, כן, אולי זה ארור, אני ראיתי את ארור, ובא, הגיע מאוחר בלילה, לאט לאט החבל יתעדק! ואנחנו נעמוד ונדע מי הרוצח. לא, לא, לא ממשיכים בסדר היום. אבל תראה לך. אומר הרמב״ם לא מקבל. הרמב״ם אומר יש פה סוד רוחני, אלוקי, כאין סוד הקורבנות, שאנחנו, קשה לנו להבין, חלק מהדברים מבינים, חלק מהם לא מבין, כך אומר הרמב״ם. דרך נוספת מביא הרמב״ם את דרכו של אבן אבן עזרא. אבן עזרא אומר שהשם ציווה לעשות כן על העיר הקרובה, זה כדי לעורר את אותה העיר.
וזה מתאים לשיטה החסידית, שכל פעולה שקורית לאדם, הקדוש ברוך הוא מדבר אליך. שקורה לך משהו, שקורה לעיר משהו, הקדוש ברוך הוא מדבר אליך דרך המעשה הזה שקרה. מצאנו פירוש של רבי יונתן בן עוזיאל, פלא פלאים, רבי יונתן בן עוזיאל האונקלוס. יש אונקלוס ויש רבי יונתן בן עוזיאל. אז רק נגיד מילה על אותו אחד, רבי יונתן בן עוזיאל הזה. הגמרא אומרת במסכת מגילה בדף ג', תרגום של נביאים, מי תרגם אותו? יונתן בן עוזיאל. כתוב אחרי שהוא תרגם את התרגום, נזדעזעה ארץ ישראל, 400 פרסה על 400 פרסה. יצא בת קול ואמרה, מי הוא זה שגילה סתרי לבני אדם? מה אתה מגלה סודות התורה? יש לו על הפסוק הזה שכתוב בפרשת עגלה ערופה פירוש מבהיר. בואו נראה את הפירוש. רבי יונתן בן עוזיאל, דברים, פרק א' פסוק ח', נתרגם קצת את המילים בארמית שיש פה. אומר רבי יונתן בן עוזיאל, כהנאי יאמרון, הכהנים יאמרו, כפר לעמך ישראל שפדית השם, ולא תשווה חובת אדם זכאי בגואר מח ישראל, ולא תחייב. אנשים חפים מפאת תחייב אותם. הוא גלה משפט אחד, רבותיי. הוא גלה מן קטלי. והתכפר לאון אדמה. עכשיו זה היסוד, רבותיי. ומניד נפקין נחיל זה מורנים מגו פרתה דעגלתה. ומאותו הנחל, מאותו מקום, מאותה פרה, יצא נחיל של נמלים או של תולעים, שיצא מתוך הפרה וילך לו עד שיגיע למקום הרוצח. ואותם הנמלים יהרגו אותו וידונו אותו את אותו רוצח. ככה מסביר רבי יונתן בן עוזיאל את הפסוק הסופי אצל פרשת עגלה. יש דיון עם הרב בברת הזוהר, שאומרים שכן. מה שמקובל הוא רב שלו. יש פה הסבר קבלי, פנימי. אולי זה אותו הסבר. מה הרבם אומר? מה המטרה של כל המהלך הזה שאנחנו עושים? לעמוד על טבעו של האוצר, לקפוץ אותו. מה אומר פה רבי יונתן בן עוזיאל שעורפים את העגלה הזאת והורגים אותה? אותה תוצאה. היסוד הזה, רבותיי, של עגלה ערופה, מצאנו עוד בספר הישר, ספר הבראשית הראשוני שלנו. איפה מצאנו עגלה ערופה אי שם בספר בראשית? מישהו יודע? איזה אברהם וזה פרחס עכשיו? יוסף. מה ראית על יוסף? מה ראית ביוסף? העגלות. העגלות, כתוב שהזכיר לו באיזה סוגיה הם עסקו, סוגיה האחרונה שישבו ולמדו יעקב אבינו ויוסף הצדיק. תגיד לי, יוסף זה לא חלל שמוטל באדמה? לא נודע מי יקרו? 22 שנה? זה לא בדיוק הפרשה פה? שבת שלום.